אתה מראיין אותי ביום עצוב במיוחד, כאשר הוצאת בית הספר הדו-לשוני בירושלים. אנחנו מדברים על בית ספר שמנסה לחבר את התרבויות ואת הלאומים, ונדמה לי שזו עוד עלייה במדרגה בתקופה מאוד דחוסה של שנאה ושל הסתה. התקשורת וגורמים פוליטיים רוצים להכניס את השנאה, אז אנחנו חייבים להמשיך להיות ביחד. אז להוריד את הטונות. וכלי התקשורת לא לנפח. אפשר גם להציג את הבעיה גם באופן בשיטה שתרגיע את האזרחים ולא איך שכמה שקורה בטלוויזיה. הייתה גרה בסכנין, מחאה נגד כניסת היהודים להר הבית. באו תלמידים, הכתב של הטלוויזיה ערוץ 33 אומר לי בכלי התקשורת, אומרים שיש אלימות בסכנין וגרמת נזק. אמרתי, אתה הנה, אתה נמצא בסכנין, יש משהו, יש אלימות, יש גרמת נזק, יש צעקות, אז למה כלי התקשורת לפעמים מוצאים דברים? לא יעזור לאף אחד, אנחנו חיים אחד בתוך השני, נפגשים בבית הספר, נפגשים באקדמיה, מקום העבודה, ברחוב, בקניון, בכל מקום. ולכן צריך בעצם לחזק את הראייה הזו, את האסטרטגיה של שותפות ועשייה ביחד. אנחנו, אני מאמין שלנו, מאמינים שצריכים להמשיך להימצא בדיאלוג מתמיד מול הבית ספר הדומה לשלנו במגזר הערבי, חילמי שפי, שגם מונה כמעל 1,000 תלמידים. והדיאלוג הזה ממשיך, זאת אומרת, אנחנו מקרינים לתלמידים שלנו פה, בסדר גודל של 2,600 תלמידים בשני בתי הספר, שהחיים בעיר הזאת צריכים להימשך כפי שהיו עד כה. בכיתות, שיש אנשים, סטודנטים פשוט שיושבים בקבוצות הלימוד ולומדים אחד עם השני. לוקחים לפני מבחן סיכומים ולומדים ביחד, או סתם מתקשרים ומבקשים במייל סיכומים אחד של השני. זאת אומרת, אנחנו חי שלפחות אצל חלק מהאנשים, כנראה תהיה איזושהי הבנה שהשני הוא לא כזה נורא. אבל כשאתה נמצא אחד עם השני ואתה קולט שהוא בסופו דבר בן אדם מולך, אז משהו זז שם קצת, אנחנו מניחים שחלק מהדברים מתקרבים אחד לשני. אנחנו רוצים להקים רשת של חינוך משותף יהודי-ערבי, כמו עמותת יד ביד, בתי ספר משותפים דו-לשוניים, בית ספר מגן ילדים ועד תיכון בקרמיאל, שייתן מענה גם ליהודים וגם לערבים בקרמיאל שרוצים לכבד את התרבות ואת השפה ואת המנהגים ואת ההיסטוריה ואת הנרטיב של שתי הקהילות. המרחב האזורי המשותף שאנחנו מתכנן אותו, נהיה שותפים, יהודים וערבים, לא בבוקר שאתה קם והנה יש לך יישוב לידך ואתה לא היית שותף גם ולא יודע מה קורה. הבלדורזרים עובדים. אני תמיד שואלים אותי גזל, אם אתה לא איבדת תקווה, מאיפה לך את המורל הזה? אין לנו דרך אחרת ואין לנו מדינה אחרת. ואין לנו ארץ אחרת יהודים וערבים. לכן אנחנו צריכים ליצור לילדים שלנו עתיד יותר טוב.